אנחנו נמצאים עכשיו מחוץ לקבר של האדמו"ר מחב"ד, מלובביץ', מקום מאוד מרוחק, קווינס. בואו ניכנס פנימה. אנחנו כאן נמצאים עם האדם שבעצם מתחזק את הציון כל היום, 24 שעות הוא חי כאן, הרב רב אבא רבסון, מה שלומך? ברוך השם. כמה אנשים מגיעים כל יום כאן? במשך 24 שעות לערך 300-400 אנשים. מכל העולם. נכון. ומה זה נקרא מתחזק את המקום? כולם אמרו לי, אבא רבסון, הוא ממש שומר פה על המקום. מה זה נקרא לתחזק את המקום? מה אתה עושה? אני מנסה לעזור את האנשים שבאים לפה. יש הרבה אנשים שהם בינתיים לא דתיים, שצריכים עזרה להניח תפילין, להכין את עצמם להיכנס לאוהל. גם אנשים מתקשרים למסור בקשות לרבי דרך הטלפון ודרך הפקס, ואני עונה את הטלפון. אתה מקבל פה באמת פקסים וטלפונים בשביל לכתוב בקשות? יש פקסים מגיעים לערך 700 כל יום, לערך. וטלפונים, אנשים גם מטלפונים לכיוון, איך להגיע ומה לעשות. מי מתחזק את הכל? יש פה פשוט, מי מממן את הכל? יש פה מתחם ענק, יש פה אוכל, שתייה, מי מממן את כל זה? תרומות? תרומות של אנשים, הרב יוסף גוטניק הוא תרם את המקום, ואנשים נותנים. רב אבא רבסון, תודה רבה לך ותצליח. גם אתם.